Yeah. Let me take you back to the school. Flow so wet, you jump in the pool. Your bitch asks if she can borrow that too. I'm a rule. You fool, wanna pull up, better check on yours too. Remember, man, bad grades make you feel cool? Remember when my grades turned your bitch into drool? Honest, never was I lying easy. Tallest, never was I, don't go sleazy. Farthest, always was I, she was breezy. Funnest, always was I, throwing feces. In your face, liquor, you better believe it. Pull my leg, slicker. Spit missile, ballistic, not nihilistic. Bitch, I care far too much, not realistic. Nah, bitch, that's a crutch. Clinch up your buttocks, I'll clutch like the ballast. Run your shit like Hussein, I'm the fastest. Deadly like asbestos, tryna be asbestos. Possibly arrest case, tryna make you breathless. Really, bitch, I'm restless. Syndrome hot like bitch room. Yoga in the big rooms, behave like a big room. In your hole, I'm a pilgrim. Watch thighs get in lit room. Her thighs smooth as Lincoln. Ain't taking no Ritalin. Investing in Bitcoin. Chaotic completely. Hypersonic. Don't need be. This chronic. I'm lit lit. Off the top, baby. Yeah, boy. Fucking 6789-2785. איך זה שלספור בעברית זה לא עושה את אותו, אתה יודע, פאקינג, זה לא עושה את אותו דבר. זה לא כזה כיף. יש, הוא התחיל את הפודקאסט ואין לו מושג על מה הולך לדבר. תשאו, אני, זה הפוד, אנחנו אינטרנציונל, מדמן. אנחנו עכשיו בחול, ברדר, in the studio, in the booth, in the booth. אחי, טסתי לבקר את אחותי, ברדר, ואני כרגע באמסטוש, בהולנד, במדינה מלאה, אנשים יותר מדי יפים ש... די, אחי. כולם, כל אחד יכול להיות נהג מרוצים, אוקיי? או נהג כלשהו, כל דבר שהוא תלוי בכמה אתה חד בפנים, וכמה אתה סימטרי, וכמה, אתה יודע, קווים חדים יש לך על הגוף ועל הפנים, הם כל כך, דוד, הם, אם אתה, פעם בזמנו היה אתה, היה אתה כלי נשק המטורף הזה, אין לי מושג קוראים לזה בעברית, היה אתה כלי נשק מטורף הזה שהיו זורקים אבנים, אל עבר הארמונים, אם הם רצו לתקוף אותם נגיד, אם זה היה כזה סוג של קאסל, כמו בפאקינג משחקי הקאסל, אחי, כולם ראו משחקי הקאסל, שוט דה פאק אפ. אז כאילו, הולנדים, דוד, הם אנשים הכי אירודינמיים. אם היית לוקח את הקטפולטה המטורפת הזאת, ופאקינג מעמיד לשם את ההולנדי, אחי, זה מזלטים של פעם, ברדר. הם הגברים הכי מדויקים שבעולם. גם נשים, חייב להגיד. למרות, פעם חמישית שלי פה, אז אני פאקינג כבר לא כזה תייר, אבל בפעם החמישית, סוף סוף אני רואה יותר אנשים עם צבע אור, שאינו, אתה יודע, porcelain white, שאינו קרם מוגיות, או whatever the fuck. פתאום אני מרגיש נורמלי, כל כך מלא אנשים לבנים, what the fuck. זה לא ש... אוקיי. אז שאני מגיע עכשיו מ... whatever the fuck, אבל... כן, תראו, אני אצל אחותי, ברו. אצל אחותי, מן. אותה אחות, ששהיינו ילדים קטנים, היינו רבים, מכות, motherfucking פיצוצים, ברו. על דברים הכי קטנים. על fucking שלט טלוויזיה. כי היא רצתה לראות את ה-MTV, MTV Russia,
in fucking Tada, in Evanescence, save me from the fucking whatever the fuck, or fucking Toxic של Britney Spears, ואילושה, your boy אילושה, כל מה שהוא רצה, זה Cartoon Network, או fucking Nickelodeon, Nick, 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 ילדות, ברו, זה היה לפחות לפני 16 שנה, היה לי, היה לי ניתוק מוחי קצרצר הרגע, אבל כן, לפני 16 שנה נראה לי. Dude, הייתי בן 10, והיא הייתה בת 15. כן, זהו, בת 15 זה הגיל ל-MTV האמת, ופחות לקרטונס. אבל dude, היה שם כל הכי בקרבות. זין שלי כל ה-UFC שלכם. עם כל הכבוד, ישראל אדיסוניה, אבל לך תנסה, ופאק, אני ליד החלון, אחי. אני ליד החלון ולהולנדים, אין להם תרבות. אין להם תרבות פודקאסטינג. כל מה שהם עושים, הם שותים בירה ופאקים מזדנים. חולי סקס. אני מרגיש שזה פוריטני פה. אני כזה, אוי, למה היא חושפת את כל גופה? למה זה? אוי, מייגד. פאקינג, מדינת פורדחאב. אנשים כל כך משוחררים. או שאני כזה פוריטני. אני לא יודע, הייתי פאקינג בתול עד 24, אז מי אתה שואל? יש לי מערכת יחסים מוזרה עם סקס. Any case, brother. אחות, דוד, אני באתי לראות את אחותי, פאק זה כיף. פאק, המערכת יחסים שלנו כל כך השתנתה, זה כאילו, אין, זה 360, זה לא 180 אחי, זה 360 כמה השתנתה. עשינו כבר מעגל, מרוב שזה כל כך שונה. אני פאקינג די בסטיד שלי, אתה מבין? חברה שלי הכי, בין החברות הכי טובות, לא פאק דה, חברה הכי טובה. פשוט, יש עדיין פער בגיל, אבל זה 5 שנים שזה כלום דבר. אחרי 25 זה כבר לא אכפת לך, הכל אותו דבר. רק טיפה יותר שערות לבנות. על הביצים גם מסתבר. אופסי, זה היה גרפס הכי בטא שיצא בחיים. כי היא הלכה לישון, אני לא הולך להעיר אותה. אני זה גדוש, אני הולך לגור את הפאקינג שבועיים. And you best believe שהיא תבוא לפודקאסט ביום שהוא 5. יום 5 מגיע לפה, ואנחנו פאקינג נראיין אותה, ונכין לה שאלות, זה כן יהיה באנגלית אבל, אז אם תרצה לשמוע, you gotta, get your English on, you know what I mean? אבל bro, פאקינג כיף חיים, דוד. והרגע אנחנו דיברנו איתה על משהו שהיה בילדות, ש... your boy, אתה יודע, הבולבולון שלי, כמו דעות הפוליטיות, הוא טיפה נוטה שמאלה, קרמוני בדיוק, אז כשהייתי קטן, היה לי קשה לכוון, היה לי קשה לכוון כשהייתי עושה שטינה, אוקיי? אז, היה לי מסלה באיזשהו שלב, אז אולי הייתי בן 8-9, זאת אומרת שהייתה כבר 14, בוא נגיד ככה, 14-13, דוד, היה לנו מדפסת, ומחשב כבר, fucking lived it. מחשב ופאקינג מדפסת, אז היא הכינה בפיינט או whatever the fuck, כי עוד לא היה, עוד לא בפוטושופ אחי, אנחנו מדברים איתך 2002 אולי, 2003, והמטורפת הזאת התפיסה פוסטר עם בולזאי, אתה יודע, את הכוונת כמו שהצלף רואה אותו דבר, כדי שאני אדע לכוון. והיא עשתה פאקינג מייקרו-קופי, אחי. היא הייתה קופי-רייטר. היא כתבה משהו בסגנון של... שיעשה, כאילו... נע להכווין את התנועה לצומת הנכון. What if the fuck אם אנחנו נתרגם את זה. אבל ג'ון, איזו אישה, אחי. איזו אישה. It's my sister. פאקינג חולה על האחים שלי. כולנו... יש, דוד. כולנו גאונים, חוץ ממני מן הסתם. במידה משל עצמם, וזה כל כך מגניב, ואנחנו פאקינג מחוברים למרות כל הזין שקורה מסביבנו, בין אם זה במשפחה או פאקינג בחיים האישיים שלנו, עם אתגרי יום יום למיניהם, אנחנו עדיין פאקינג מגובשים דוד, כמו יחידה, אחי, יחידה סזנוב.
במוסד יש את ה, אתה יודע, את האגף המבצעים, שם יש מסתערבים בבפנים, שם יש אנשי חול של מדינות אירופה, ויש יחידת סזנב. That's us, baby. שלושה גילאים שונים, דוברים מרבית השפות, בעלי דרכונים זרים. Hit your boy up, מוסד. Your boy gots to get paid. אתה מבין? בלי לחץ אבל. Whatever the fuck. Take your time. אבל, אוי אחי, זה הולך להיות שבועיים במידה מסוימת, זה, בבון מסוים זה יהיה כזה קול והכל, אבל פתאום יש סיבות, נסיבות נוספות לחזור לארץ ולהמשיך ליהנות שם. אחי, הדברים מתחילים לקרות, יש במות פתוחות להופיע במרבית השפות. זה כזה הזוי אצלי. המלחמה הפנימית האישית שלי בנוגע לשפות, הרי כל החיים שלה הייתה לי דחייה כלפי רוסית שלי, אוקיי? מישהו מה, אני לא יודע, אולי בגלל שפאקינג נולדתי בקזחסטן, אבל אתה יודע, הייתי, I was an American boy, do you know what I mean? American boy. So, כל כך הרגשתי מקורב לתרבות ה... אמריקאית המערבית, הקפיטליסטית, שזרקתי זין בכללי על הרוסית. ולמרות ששפת הבית שלי, שפת האם, עם ההורים, עם, אתה יודע, חברים, חברות, הכל היה רוסית. אחר כך עליתי ארצה, והכל השתנה. הרוסית נהייתה פריימרי, אנגלית אחר כך תפסה את מקומה, והוספנו גם את עברית, דוד. ובהתחלה... לא רציתי ללמוד את השפה, כי למה כל אחד מסתובב עם חולצות קרות וסנדלים במקרה הטוב? אתה מבין שבשביל הבן אדם שמגיע מסיביר, מקור סיבירי משוגע, לבוא ולראות אנשים עם חולצות קרות ומכנס קצר כזה של קיבוצניק וסנדלי שורש, ולרוב פשוט יחפים לגמרי, ברו. זה פאקינג... זה עשה אותי איליה כועס. אבל לא להיות איליה כועס. אני רוצה להיות איליה מצחיקול. אוקיי? לא רוצה לחוס על אנשים. אבל בכל זאת, כי לא הייתי מספיק בוגר, וכעסתי ולא רציתי ללמוד את העברית, ועכשיו... הדברים השתנו, ואני כזה עברית מן, ואני כזה גם אנגלית מן, והרוסית שלי איכשהו תמיד ברקע. למרות שזה גרם לי ללכת ולעשות במה פתוחה ברוסית. אבל עכשיו, מכיוון שלארגן במות פתוחות נגיד, בעברית ולהתקבל לשם, על ההתחלה נורא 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 קשה, אז פתאום אני יכול להשתמש בידע בשפות הנוספות שלי כדי רק לקבל זמני במה. רק כאילו להעלות את הסיכויים שלי, כי בסופו שלו הביטחון הוא ביטחון. פאקינג 26, אני עוד לא 27 ואני כבר יודע את זה. אוקיי? וזה בסדר שאני אהיה בן 27 בעוד חודש, אבל אני עדיין לא 27 ואני כבר יודע את זה. ואני גיליתי את זה בעצמי ואני לא גיליתי את זה משום ספר, כי פאק דאט. בן אדם היחיד שאולי נתן לי את ההשראה זה אדי איזרד. שאט אאוט טו מיי מן אדי איזרד. אם מישהו פה לא מכיר קומיקאי בשם אדי איזרד, איזה דמות שכאילו, בוא נגיד ככה, בימינו נורא קשה להיות מקורי בכל המובן של המילה. פשוט להיות מקורי. That's it. זה אני חשבתי שהייתי מקורי, אוקיי? עד שמישהו שלח לי סרטון עם מישהו מקזחסטן שהוא גם קומיקאי והוא דובר אנגלית והוא עושה סטנדאפ במלא שפות והוא אוהב לראפ והוא גם מקזחסטן. ואני רציתי להתאבד, כי כבר קיים בן אדם כזה, ומה אתה רוצה ממני? איך אני אפתיע את העולם? זה בדיוק, זה הגרסה שלי שכבר עושה את מה שאני רוצה לעשות כיום. אז good luck, babylicious. אני יודע. אבל בכל זאת,
אדי איזר זה אחד המקורים, אחי. זה בחור מ-UK, איפשהו באנגליה, שהוא טרנסג'נדר, אוקיי? למרות שהוא מזדהה כאילו האוריינטציה הסקסואלית שלו הוא לסבית, והוא אוהב להתלבש כמו בחורה. And it's all good. It's all good. אני גם, אבל רק יום רביעי, זה לא נחשב. 6 ימים בשבוע אני לגמרי איליה. ובסדר שביום רביעי אני לא עולה, אחי, זה לא חשוב, אף אחד לא צריך לדעת את זה ספציפית, נגיד. אין סיבה להזכיר את זה במהלך הפודקאסט, נגיד. אך שאתה בג'טלאג מטורף, ואחותך כבר ישנה מזמן. וזה ישנה או זה ישנת, ואני 10 שנים בארץ, ואני בכם לא אבין את זה, ואני זוכר שבוודאות אני שאלתי מישהו ספציפי, ואז הוא אמר לי את זה, ואני אמרתי לה, אז ביי, אני לא אשכח את זה לחיים, לא אשכח את זה. אני פאקין הולך למות, ואני אגיד לפאקין לבני, או מדו, זה ישנת. היא ישנה. איפה היא? היא ישנה. איפה היא? היא יושנת. Guess what? עברית, שפה, חרה. הו, הגענו לתובנה נורא עמוקה. עברית, כשפה, חרה, סול, גוד, אבל עברית, יכולה למצוץ חרה, סול, גוד. אבל, אדי איזר, אוקיי, בוא נדבר על אדי, בוא נחזור לאחותי, סתם. תנסו לראות את החומרים שלו עם ספציפית, אני יודע שהרבה אנשים מבקשים מהרבה אנשים, לנסות וללכת, לראות את הסדרה, לראות את הסרט, לשמוע את המוזיקה. כולנו אתם יודעים את השיט שלנו. כולנו יודעים מה אנחנו רואים וכולנו יודעים מה אנחנו אוהבים. אל תגיד לי עכשיו להמליץ לי להקה חדשה. לא, אני אנגנת וונדרוול של אואזיס בפעם הביליארדית שלי ועל הזין שלי על הלהקות החדשות. אני יודע שכולנו חושבים ככה, לרוב, אבל תעשו לעצמכם טובה. וחפשו בגוגל, באתר הדי חדש הזה בשם יוטיוב, את הקטע שלו בשם Darth Vader Orders Food. בוא נגיד ככה, זה בטח ובטח משהו יעלה. אז הוא עושה ביט כזה שהוא משחק את הסצנה רק לבדו, הוא משחק את שני עם 3 תפקידים, וזה פאקינג קורה. אחותי דווקא, זה מתקשר לאחותי. יא אחות, זה שם הפרק על הזין שלי כל השאר, יא אחות, כי זה שמה אחות. אז קיצור, הוא אחד החכמים ואחד המצחקים, ועושה סטנדאפ נראה לי ב4 שפות. הוא דובר צרפתית, גרמנית, אנגלית, הוא לומד רוסית, ונראה לי הוא לומד עוד איזו שפה אירופאית כלשהי. פאקינג שיהיה לו בהצלחה עם עברית, ושילמד אם זה ישנה וישנת, ויד כן אותי. יא בייבי בוי, אבל that's what's up. זה הווייבים לשבוע. זה הווייבים לתחילת החופשה, חופשה הראשונה בקורונה, בייבי. רק היום דיברתי עם אחותי, על זה שהיא סיפרה לי, anyway, היא סיפרה לי על המסיבה, היא חיה פה את החיים שלה על 200 כמש, אוקיי? אז היא הייתה במסיבה, והיא אומרת, וואו, המסיבה היה שם 15 איש, ואפילו לא היה לנו מסכות. כאילו, רק לחשוב על המשפט הזה, אם הייתי שומע אותו, נגיד, לפני 7 שנים, לא 7.5 שנים, אבל 7 שנים, שמישהי הייתה לנו עושה פלקס, של החיים, על זה שאנשים עולים בלי מסיכות, במסיבה, עם כמות אנשים שהיא שווה 15, 14, 16. אוקיי, בוא נתפנק, 17 איש. איזה תקופה זו, יא. והכל מה? הכל משתווה ומתייחס למה? לשפעת כלשהי? שברחה מסין? מהמעבדה כנראה? איזה דיבילים כולם, אחי. על ההתחלה אנשים אמרו שזה, באמת? זה בא מ... יש וירוס חדש שמגיע מסין? רגע. איפה הוא נמצא? האם הוא נמצא בעיר בשם ווהאן?
באמת, בסין עיר בשם ווהאן? איזה אקראי זה, בטח יש מלא הרים בסין, נכון? וואלה, כן. בוא נע, אתה, מה אתה למדת? היסטוריה, היסטוריה המזרחית, אתה מכיר כמה, כמה הרים יש בסין? ניחשת, יש כל כך מלא הרים בסין, והיא דווקא מגיעה מעיר בשם ווהאן? אוקיי. רגע, רגע, מה אתה אומר? מה עוד יש בעיר הזו? בעיר הזו יש את המעבדה היחידה לכל סין שעוסקת בפיתוח וירוסים ונשק ביולוגי כימי מסווג. רגע, ויש עוד כזו איפשהו באזור? נגיד, נניח סין. אוקיי, מחצית הזו של סין. יש עוד דבר כזה? אצל 1.5 מיליארד של אנשים יש עוד מעבדה כזו שעוסקת בדברים האלה? הלו? הבנתי, אוקיי. אז מה זה בא משוק? מהטלף? זה יהיה אלינו מהטלף, אה? אתה יודע כמה הטלפים יש בעולם? אתה יודע כמה הטלפים יש בעין שמר? בקיבוץ עין שמר, אתה יודע כמה הטלפים מצאנו שם? אתה יודע כמה הטלפים יש בפתח תקווה בלילה? אתה יודע כמה... או פאקינג. זה, לא, פתח תקווה זה קצת יוצא מה... ובטח לי יש מלא דברים, אוקיי, זה דוגמה נוראית. יש שם גם דרקולה, תאמין לי, בפאקים. תגיע לך עם עוזר, לאזור השוק. Don't you worry, אתה תמצא את הדרקולה שלך מעבר ל... מעבר לאלפים. אבל אנשים אמרו, אין מצב. מה אתה קונספירטור? מה אתה בונה לי פה תיאוריות הקשר? כנס הביתה, שים מסיכה, סתום את הפה, שטוף ידיים. זה מה שהם אמרו לנו. כעבור, שנה וקצת, אותם אנשים מתחילים פתאום לחזור בדברים ולהגיד שבונה, יש מצב, צריך באמת באמת לפרק את העניין ולהגיע ללב ליבו ולהבין אם זה באמת קרה. Oh, don't you shitting me, huh? וואו, זה מה שצריך לעשות? פאקינג, אני לא יודע לאן הלכתי עם זה האמת, אבל... זהו, זה לא הפודקאסט הרגיל, בוא נגיד ככה, השבוע אנחנו עושים את זה טיפה אחרת, כי אנחנו נמצאים בסביבה חדשה, וכרגע מולי, חתול בשם וינסנט, חתול ג'ינג'י, פשוט מתוק של המתוקים, צופה עליי ומרים את הרגל שלו בחוסר כבוד טוטלית, פשוט עושה לי, סתכל על הביצים, אתה מדמיין את עצמי פשוט בציבור, עזוב ציבור, יש לי אורחים בבית, כן, אני כרגע בביתו, יש לי אורחים בבית ואני מתחיל פשוט להרים את הרגל, להסתכל לו בפנים, לשמור על קשר עין, פאקינג, ואני מרים את הרגל, בייבי, סתכל עליהם, אחי, אתה רוצה סתכל עליהם? תביט, אחי, לא, שמור על קשר עין ותביט בו זמנית, יא, עין אחת, תלך למעלה, עין אחת שלך שמאלית למעלה, תסתכל לי בעין עם העין הזאת, העין השנייה יורדת אחי, יורדת למטה, תביט אחי, קריפי ביותר, אבל, yeah man, excited as fuck אחי, מתרגשונים של החיים, מה רציתי להגיד? רציתי להגיד גם תיאוריה חדשה שאני מפתח, לא משהו מצחיק למעשה, לא ש... 25 דקות האחרונות היו מצחיקים, סול גריד, אבל התחלתי לחשוב אחרי הבמה הזו, הבמה השנייה שעשיתי, ברוסית, הראשונה ברוסית אבל שנייה בחיי, הבנתי שצריך לפרק את כל מועדון פתוח, כל במה פתוחה של מועדון סטנדאפ, כל לילה, כל ערב, זה מקרה לגופו. מה הכוונה? הרי שמגיע הקהל, אוקיי? ויש ליינאפ של סטנדאפיסטים ואלה שעושים מילטור ואתה יודע, כל מיני מופעים כאלה ואחרים. מה מטרת על של כולם? לא, אוקיי, מטרת על זה אולי להצליח ו- you know, made it baby. לשלם על החשבונות מזה שאתה פשוט מצחיקול. שזה הפאקינג. יס אחי, סי. אבל מטרה הראשונית והחשובה ביותר שבטווח הארוך תגרום למטרת על
לקרות, מטרה הראשונית, היא שהלילה פאקינג יהיה לילה של שמחות, של you guessed it, כל הלילה, כל הלילה, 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 אוקיי? שיהיה כיף לאנשים, כי זה הפרימיום. אתה מנסה להביא את הכיף לאנשים שעזבו את ביתם כרגע, במקום לראות את נטפליקס, אתה צריך להיות את הנטפליקס שלהם. ותאמין לי ותאמין לי, לפעמים הם היו מתים שיהיה את הסקיפ אינטרו, ברו. אחי, ואני מוכן להגיד את זה על עצמי, דוד. רק אולי 60% מהחומרים שלי עבדו, אבל האלה שלא עובד, הרגעים האלה שבא לך פשוט ליפול, בא לך שיש בדיסנלנד, בצרפת, בדיסנילון, אוקיי? לסטוח דמאבי, יש שם אינטראקציה כזאת שאתה כביכול עולה במעלית לקומה חמישית או רביעית כלשהי, ופתאום המעלית כביכול החבל של האחות נקראת והיא נופלת למטה ממש מהר לפני שהמנגנון המתוחכם הזה יעצור את המעלית. וזה כזה, אתה יודע, סופר מרגש והכל, אבל אתה בבום יורד איזה 5 קומות. וככה אתה רוצה להרגיש ברגע שמשהו לא עובד. ברגע שאמרת דבר שאצלך בראש בנית, תחשוב כמה זה מפגר. האמנות הזו בנויה על סמך זה שאתה בראש בעצמך עלית על איזה רעיון וחשבת, יואו אחי, זה מצחיק אותי רצח. אבל הדרך היחידה, אם אתה תקבל את האישור כביכול של הקהל, האם זה מצחיק או לא, אם תנסה את זה מולם. והמטרה היא כמה שיותר להעלות את הסיכויים של הדברים שאתה חושב עליהם יצחיקו אנשים. בין אם זה בהגשה של הדבר, בפרזנטציה, בכל מיני דברים שאני יש לי עוד שנים רבות על גבי שנים רבות, כי זה הביטוי, כי פאקינג אני החלטתי, אני אילושה בן אלעזר, ואני הוספתי עוד כמה מילים תוסיפו על הזן שלי. והמטרה היא פשוט להביא צחוקים לאותו הערב, לגרום, כי הרי יש שתי, אוקיי, יש שלושה סוגי תגובות קהל שאני נתקלתי בשתי במות המטורפות שעשיתי. הראשונה היא הההה, זה הטופ אחי, זה פאקינג יס אחי. אנשים משתינים עושים פיפים במכנסיים, זה מה שאתה רוצה. שתיים, זה שקט מוחלט. אתה יכול לשמוע את המזגן אחי. אתה יכול לשמוע את המזגן, גם אם אין שם את המזגן. אתה שומע את המזרן, אתה שומע את המזגן של השכן שלך, מרוב שזה שקט אחי, אוקיי? אתה שומע את המעברר, אתה שומע את המזגן במטוס שעובר מעליך, שם אתה שומע את המזגן. או, ואני מצטער על כל הרעשי רקע, כן? לא בכדי. לא, הבכדי זה לא נכון. יס, היא לימדה אותי את זה לפני איזה 8 שנים, משקר, לפני איזה 6 שנים, אני אמרת, אני אזכור מה זה לא בכדי, ואז עכשיו ניסיתי לשים את הביצים שלי על השולחן ולהראות כמה העברית שלי השתפרה, ואז הייתי טעות. יש, so good. והסוג השלישי של הכל במועדון סטנדאפ זה שזה לא שזה לא עבד ובן אדם פשוט שתק, זה גרם לך את ה... לאודיו הזה של קרינג', לאודיו הזה של כאילו, אומייגאד, עכשיו אני רוצה ליפול למטה עם המעלית. זה הדבר. ואת זה אנחנו לא רוצים לקבל. אוקיי? אז אלה הסיכומים להיום. אוקיי? אנחנו נסכם את זה פה, ואנחנו נזמין את קטיושה, את אחותי, ליום רביעי, סורי, יום חמישי הקרוב, באנגלושקיס. And it's be fucking hella lit, dude. אוקיי? אז שיהיה סופאשנס, שלומנס. למה אמרתי את זה? אני לא יודע, כי זה תחילת השבוע. It's all good. משתגע לאט לאט, מדבר עם עצמי.
כבר 39 פרקים, so good. יאללה, נתראה בהמשך, ביוש. Oh my god, עשיתי את הביוש הכי מבוא, oh boy, fuck it. Fucking ביוש, dude, okay. לא אשכח את זה לעצמי ולא ירדם היום הלילה.